מתקפת הטרור ב-7 באוקטובר 2023 הייתה אירוע טראומטי עבור מדינת ישראל. היא הדגישה את החשיבות של אבטחת סייבר, וגרמה לרבים לחשוב על הדרך שבה ניתן להשתמש בטכנולוגיות סייבר להגנה על המדינה מפני איומים. אנשים רבים מאמינים כי לימוד סייבר התקפי הוא דרך חשובה להגן על ישראל מפני איומים אלו. סייבר התקפי הוא תחום של אבטחת סייבר העוסק בפיתוח ושימוש בטכנולוגיות כדי לפרוץ למערכות מחשב והתקנים. אנשים העוסקים בסייבר התקפי יכולים להשתמש ביכולותיהם כדי לזהות ולתקן נקודות תורפה אבטחה, כמו גם כדי להגן על מערכות מפני התקפות סייבר. להלן כמה אנשים שיוכלו להפיק תועלת מלימודי סייבר התקפי בישראל לאחר מתקפת הטרור ב-7 באוקטובר 2023, אנשים המעוניינים להגן על ישראל מפני איומים סייבר. לימוד סייבר התקפי יכול לתת לאנשים את הידע והכלים הדרושים להם כדי לזהות ולתקן נקודות תורפה